עכשיו אנחנו אומרים שלום ולילה טוב לטלב אלסאנע, שלום לך. שלום רב. לשעבר חבר כנסת, כיום יושב ראש הוועדה למניעת אלימות בחברה הערבית, צריך לומר תושב לקיה שבדרום. חבר הכנסת אלסאנע, אני רוצה להתחיל איתך דווקא מהסוף, כי אנחנו שומעים הלילה שהמשטרה מתכוונת לתגבר כוחות בדרום. זה היה נדרש, זה יספיק כדי להתמודד עם התופעה הזאת? שנים בעצם לא הייתה ממשלה ולא הייתה משטרה. זאת אומרת, לא הייתה ממשלה שמשקיעה ביישובים הערביים, בפיתוח תשתיות, הכרה ביישובים, כבישים, מוסדות ציבור ותקציבים. וגם לא הייתה משטרה שמעניקה שירות של שיטור קהילתי כדי לספק הגנה על רכושם וביטחונם האישי של התושבים. המשטרה הייתה מופיעה בהקשרים מאוד שליליים, להרוס בית או מקרים כאלה, לא כדי לספק הרתעה והגנה. אני רוצה לציין שזה לא מנת חלקו של הנגב, הציבור הערבי בנגב בלבד. טלב אלסאנע, אבל הלכת מהר מדי, הלכת מהר מדי לסוגיית... כן, אבל הלכת מהר מדי לסוגיית האחריות של המשטרה והאחריות של הממשלה, ואנחנו לא חולקים על העובדה הזאת שיש הרבה דברים שהיו צריכים לקרות במגזר הבדואי בדרום ולא קרו. אבל אני רוצה רגע להישאר איתך עם אותן קבוצות של צעירים בדואים. למה צריך לחגוג חתונה בירי שמסכן תושבים, מסכן נוסעים בכבישי הדרום, וצריך להתפרע בצורה כזאת? אולי יש באמת בעיה שצריך לשים יד על הלב ולהודות? שני דברים. א', ההתנהלות הזו פסולה, בזויה, לא מקובלת בשום צורה. היא מסוכנת לחוגים והיא יכולה להפוך והפכה חתונה לאבל. הדבר השני, אנחנו כהנהגת הציבור הערבי, ואני כיושב ראש הוועדה למניעת אלימות, יוצאים בקמפיין לא להחרים כל אירוע, כל חתונה שיש בה ירי. הדבר הזה הוא דבר שמעודד שימוש בנשק, אבל יש כאן אחריות של המשטרה. עניין של תפיסת הנשק הלא חוקי, עניין של פענוח מקרי רצח. מאוקטובר 2000 עד היום, אתה יודע כמה הרוגים יש תוצאה מאלימות? 1,260 הרוגים בציבור הערבי, בגליל, במשולש, בנגב. זה 60% ממקרי הרצח במדינת ישראל. ולכן יש כאן אוזלת יד, יש חוסר הרתעה. יש עצימת עיניים אפילו של המשטרה. המשטרה לא נמצאת כדי להרתיע. אולי גם למרות הדברים שלך, אין מספיק שיתוף פעולה, אין מספיק שיתוף פעולה מתוך המגזר הבדואי ומתוך המגזר הערבי בכלל לכל נושא המלחמה בפשיעה. וראינו, צריך לומר, לא פעם גם הצתה של ניידות משטרה והצתה של נקודות משטרה. כלומר, אנחנו מדברים על אוכלוסייה, קבוצות מסוימות בתוך האוכלוסייה הערבית שאיך אומרים, לא רואים בעיניים כשמדובר על עניין אכיפת החוק ואנשי אכיפת החוק. אני אגיד לך, התופעה, מי שמעורבים בפעילות העבריינית, ויש גם ארגוני פשע, הם אולי אחוז אחד מכלל הציבור הערבי שברובו הוא נורמטיבי ונגד האלימות, כי הוא קורבן של האלימות והפשע. אבל מה, כאשר יש את הקורבן של יהודי, הפעילות וההתייחסות אחרת. כאשר למשל היה גופה, נמצא גופה של מתנחל מלכנה בכפר קאסם תוך 48 שעות. למה? כי השבק וכל גורמי הביטחון היו מגויסים לפענח את מקרי הרצח. אבל כאשר הקורבן הוא ערבי, זה פעילות הפלילית. חבר הכנסת אלסאנע, אבל באותה מידה יכולים לבוא אליך, מהמשטרה ולומר לך. צריך להכריז, אני לדעתי, סליחה. כן, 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 אני בבקשה. אני לדעתי צריך עניין לאכיפה ובענוח מקרי רצח, ענישה מחמירה, כמו שהם מתנהלים במקרים של החזקת נשק למטרות ביטחוניות, או זה טרור אזרחי. צריך אכיפה וצריך הרתעה. הציבור הערבי דורש וחוזר ודורש לעשות מבצעים לאיסוף הנשק הלא חוקי. אילו היה הנשק הזה מיועד למטרות ביטחוניות, בוודאי היו אוספים אותו. חבר הכנסת אלסאנע, אבל הנה חמש חתונות שבמהלכם היה ירי בימים האחרונים, ואנחנו רואים את סדרת הסרטונים הללו. ראית את החברה הבדואית או את החברה הערבית בדרום, בנגב, מוסרת את אותם אנשים שהשתוללו בכבישים בימים האחרונים וירו באוויר, מוסרת את אותם אנשים לידי המשטרה? הרי זה לא קרה, יש קשר של שתיקה גם בפנים. אני לא ראיתי את התושבים בתל אביב מוסרים עבריינים, אני לא רואה אותך או אותי עושים את תפקיד של המשטרה. למה מצפים הציבור הערבי שיהיה שוטרים? אז אם ככה, לא צריך משטרה, צריך שאנחנו ניקח את החוק לידיים. לא, אבל אתה בא בטענות את למשטרה, אז אולי יש דברים שכן אפשר לעשות, במיוחד כשאנחנו מדברים על חמולות. זה ניסיון לגלגל אחריות. כן.
זה ניסיון לגלגל אחריות לקורבן. זה תפקיד המשטרה, זה סמכותה על פי חוק, זה אחריותה, ובזה היא נכשלה. צריך, אני יודע שכשגורמי הביטחון רוצים להגיע, הם יכולים להגיע למלזיה ולהגיע לדובאי. הם יכולים לדעת מי הרוצח במלפחם, בנצרת וברהט. זה עניין של רצון ועניין של החלטה. עניין של שינוי מדיניות להכריז, זו מכת מדינה, נכנסים כדי להחזיר את ההרתעה, ואז יחזור את הסדר וחוק. חבר הכנסת לשעבר טלב אלסאנע, אני מודה לך מאוד שהצטרפת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה רבה.